שופטים שאתה חנות, שופטים שאתה זה, ואתה לא יכול. במצב הזה? מה? במצב הזה? אני אומר, רגע. יש לך גם שאתה רוצה לברוח, ואתה לא יכול לברוח. אני אומר שכעיקרון, זוגיות פירושו... אני אומר שזוגיות... אתה לא מבין משהו, יותר נוח לישון באלכסון, לא? אתה יכול לעשות ככה? לא, אבל אם אני יכול ליהנות גם מזה... אתה לא מקשיב, תקשיב. אתה לא יכול ליהנות, אתה לא יכול ליהנות גם ממשהו בלי לוותר על ליהנות מהכל בשווה. תשמע, אני מבין מה אתה אומר, אני לא הגעתי עדיין לזוגיות הזאת, כי אני לא מרגיש שזה מחייב אותי. אנחנו עושים משהו, לכן אני כבר התחלתי להגיד, תלוי על איזה זוגיות מדברים. אבל גם פה, ככל אפילו דוגמה, אתה נגיד דוגמה. עכשיו, 100 בחורות נגיד מתחילות איתך. אתה את כולם רוצה? לא, אתה רוצה מישהי אחת יותר, נכון? בעיקרון, לא, בעיקרון, יש לך עדפות כלשהם, נכון? יפה, עכשיו ברגע שיש לך עדפות, אז אתה נהנה יותר, אם אתה מקבל את מה שאתה רוצה. אבל אתה גם נהנה פחות מהשאר. תבין, במקום, כי אם לא היה לך שום מעדפות, אז הייתי יכול ללות 100 ימים. אתה כבר עושה את זה, מצמצם. אז בהכרח אתה יכול או ליהנות מזה, או כאילו אתה יכול או ליהנות מהצמצום. אתה לא יכול ליהנות, תקשיב עוד פעם, תקשיב. ברגע שיש צמצום... אתה לא יכול כאילו ליהנות מזה מבלי לסבול מזה שצמצמת בשאר הדברים? אי אפשר. כדי להגיד... תקשיב, דוגמה, נגיד אתה פוגש מישהי, התאהבת בה, אתה אומר איזה כיף שבאתי הביתה. איך שאמרת את זה פירושו, מחוץ לבית היה לי פחות טוב. זאת אומרת שככל שאתה, תקשיב, ככל שאתה יותר מתגעגע לאשתך בבית, אז אתה פחות נהנה בחוץ, מה, לברור? כן, זה ברור, אבל הקטע הוא שזה לא כמו זוגיות רגילה. היא עכשיו קיימת שם, אבל אני לא מתרגש באותה רמה שאני מתרגש שבא לי להתרגש. שבא לי, אני בשיא הפרפרים ודברים וזה, זה לא באמת, זה לא. שהפעם, כשהייתי מרגש, אבל זה לא כאילו לא היה בשליטתי. כי אתה לא מדבר על זוגיות אמיתית. אבל הכוונה שאני לא, כשאני יודע, כיף לי נורא משהו מיוחד, אני מרשה לעצמי. תקשיב, אם כיף לך, יפה. חברים, וזה, אבל... אני אתן לך דוגמה. נגיד שאתה יוצא עם מישהי, וממש כיף לך, נכון? אתה יודע איך אתה דופק את עצמך? שאחר כך, כשאתה עוזב אותה, אתה חווה שפחות כיף לך. ברור. נכון או לא נכון? ברור. אם לא היית איתה... השאלה אם לא בכל רגע זה בפני עצמו, כאילו, מה הקשר? אם זה כל רגע בפני... אם כל רגע בפני עצמו, אם כל רגע בפני עצמו, למה אתה אומר שזה... אני, אתה יודע שאני איתה, אני מרגיש ככה, אבל... כי אתה עושה את ההשוואה. נכון. לא, מה זה עושה את ההשוואה? אני אומר שזה שאני איתה... אתה אמרת שאני איתה, אני מרגיש יותר טוב, לא? לא שאני, לא. אני אוהב אותו. אתה אמרת. אני אוהב אותו. כן. שאני מתרגש. אני חווה עוד צורה של רגשות. מבחינתך זה עוד צורה, מבחינתך זה כמו ללכת למכולת, כמו לשטוף כלים, אותו דבר. כן, לא שחור לבן. כן, כן, לא. יפה. אז מהצד שכן, אתה לא מפספס שום דבר. מהצד שלא, אתה מפספס. ומהצד שזה שווה בעיניי. אני מבין מה אתה אומר. מהצד שאין הבדל. אם עכשיו אתה עם אישי, ואתה מתחבק איתה, או בא זאבים ונושכים אותך. אותו דבר מבחינתך, אם כן. אז סבבה. תשמע. אם לא, לא, מה פתאום? באופן עקרוני, כאילו... מה זה עקרוני בפועל? לא. רק אנחנו לא אנשי עקרונות, אנחנו אנשי מעשים. תשמע, לא. ברמה המעשית, זה אותו דבר בעיניך? כן. בסדר, אז אני לא... זה אותו דבר, זה לא נקרא זוגי. זה תהליך שכלי, זה לא יודע משהו, אבל בסוף זה לא... אם אין לך העדפה שלך לרגשת אליה ולהיות איתה, אז למה שתלך אליה? אוקיי, אבל מה, למה זה רע? כאילו, אני עכשיו... לא, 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 לא. שאני עכשיו כל כולי רוצה ללכת אליה. לא מעניין אותי שעכשיו... תעצור, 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 תעצור. שזה רק רוצה אחת. תקשיב, תקשיב, תקשיב. אני כל כולי רוצה... דוגמה. עכשיו אתה הולך ברחוב, אתה רואה את הבחורה. אתה רואה זאב בצד השני. אוקיי. אתה... למי תלך? למי תלך? בוא נניח שאתה לא רואה את הזאב בצד השני. אתה הולך להגיד לשלום? אין זאב בצד השני. אתה הולך להגיד לשלום לבחורה? כן, לא, גם אם אין זאב, גוד שכן אין, עכשיו תקשיב. באותו רגע, באותו... יש הבדל בין הזאב לעיר, על פנם. לא על פנם, בפועל. בפועל גם, כן ולא, כאילו בפועל הזה, כאילו כן, אבל בתכלס, לא. כאילו אני יכול להתבייס מהבחורה, אני יכול להימד מהזאב. זה כאילו, זה לא מחייב ש... אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב. הכוונה שפה צמצמתי, ואני חווה רק את זה, ואני לא חווה את שאר הדברים. אתה עכשיו, לא, לא, לא שאתה לא חווה, לא שאתה לא חווה.
כשאתה עכשיו רואה את הבחורה, נגיד אם אתה רץ לקראתה, הולך, לא יודע מה עושה, בסדר? עכשיו, אתה צריך בראש שלך להזדהות עם מחשבה שאומרת, היא יותר טובה בדבר אחר. כשאתה עושה את הפעולה, בשנייה, בחלקי, כשאמר, כאילו, באותו חלק, אמרת, היא שונה ממשהו אחר. נכון. יפה. אבל בו זמני. אבל בו זמני. תקשיב, היא, אני אקח אותה, אני אשכב איתה, יהיה זוגיות לפני אחלה, אבל מה אתה יודע? שזה לא באמת, שזה לא משנה. אז למה אתה עושה את זה? סתם. סתם, אז סתם תתחיל לחבק זאבים. לא, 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 אני לא עושה, אני לא עושה דברים סתם. אני לא עושה את זה באותו קטע שעשיתי את זה פעם, אני כבר לא עושה את זה קטע. תעצור. אני אמרתי, רגע, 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 תעצור. תעצור, תעצור. אני אמרתי, האם שמעת אותי? רגע. זה סתם המשחק, האם שמעת אותי אומר שאתה עושה את הדברים כמו פעם? לא אמרתי לזה, לא צריך להגיד, אני לא עושה את זה, אני לא רוצה שזה אמר. אני לא אומר שזה, תקשיב, אני מבין שאתה לא עושה כמו פעם. לצורך המשחק, בקיצור. אני מסביר שגם אם אתה נהנה במשחק, גם אם זה משחק, אין בה, משחק, כל משחק. אבל גם ליהנות במשחק, אתה צריך להזדהות עם אחד מהצדדים, אי אפשר ליהנות במשחק בלי להזדהות. כדי לשחק, אם אתה אומר, אני רוצה ששני הצדדים ינצחו, אתה לא עושה כלום. אתה חייב לצמצם את עצמך, להגיד, לא, אני רוצה שהצד של הזוגיות ינצח עכשיו. ואם לא אכפת. אז צמצמת. אז אתה לא בזוגיות בעיקרון. אז אם הרוח דחפה אותך, דחפה, אם לא, לא. דוגמה, כשאתה הולך ברחוב, אתה נופל. אתה רצית ליפול, דחפו אותך, נפלת, נכון? אם הלכת ברחוב, פתאום דחפו אותך, פגשת מישהי. דחפו אותי, אבל לא דחפו אותי, אני דחפתי את עצמי. כאילו, דוגמה, נגיד שאתה הולך ברחוב, נפל לך על הראש אבן. זאת אומרת, אני לא רציתי את זה. נגיד, הלכת ברחוב, חיבקת מישהי, שאתה אוהב. אתה מרגיש שזה כאילו נפל לך אבן על הראש? זאת אומרת, אני בכלל לא רציתי, זה נפל לי אבן על הראש. אני אומר, לא, מה פתאום, אבן, אני לא רציתי, את זה אני רציתי. עכשיו, ההזדהות הרגשית, היא בעצם, כשאתה אומר, אני רוצה אותה, בעצם אמרת, תקשיב, אלה לא מספיק טובים בעיניי. באותו רגע, לא משנה מה אחרי, מה לפני. המחשבה שאומרת, היא יותר יפה מזה, זאת יותר חכמה מזה, היא יותר טובה מזה, פירושו, זה לא מספיק יפה בעיניי, זה לא מספיק חכם בעיניי. כשאתה בבית יושב בספה, רואה טלוויזיה, אתה אומר, בוא נראה מה יש בערוץ אחר. איך שאמרת את זה, גרמת לעצמך לסבל. אתה אומר, לא, למדתי, מה, אני אגיד שזה טוב, מה פתאום? אני אגיד שזה רע, ואני אגיד לך הרבה זמן שהוא אחר. אבל אם אני יודע שזה לא נשאר. אם אתה יודע, אז למה אתה עושה? תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו. לא. אני אמרתי לך לא לעשות. תקשיב, אל תענה לי בשאלה. לא, זו התשובה, אם אני יכול לא לעשות, אני יכול כן לעשות. ואין הבדל. אני לא יודע, אני שואל. תראה, אני רוצה להסביר לך משהו. תקשיב. בסדר, חצי יום, הצלחתי לשבת לא לעשות כלום, לשתוק, בלה בלה בלה. תקשיב שנייה, אני לא אמרתי לך לא לעשות. בוא נעשה עוד משהו. אני? בוא נעשה עוד משהו. מה אמרת? מיציתי את זה? בוא נעשה עוד משהו. מה? כן, לשבת על התחת, לא לעשות כלום. זאת הסיבה שבגללה אתה עושה עוד דברים, כי מיצית את זה, כי אתה לא מצליח להסתפק בלהגיד הכל שווה. אני יכול אבל לא לעשות כלום. אני יכול כאילו מה שאני לא עושה את אותם. תראה, תתרכז איתי שנייה, תתרכז איתי. שנייה, אבל אם אני יכול, נניח, אני לא באמת צריך את הבחורה הזאת, היא לא תיתן לי כלום. לא תיתן לי להרגיש יותר טוב עם עצמי, והיא לא תיתן לי... שכח את הבחורה, שכח. שנייה, רגע, אני לא צריך אותה. זה לא כמו שקודם הייתי מתחילים בחורה, כי אני צריך משהו. הבנו, אנחנו מכירים את התיאוריה. התיאוריה מוכרת, אתה לא ראשון פה, מכירים את התיאוריה. עכשיו תקשיב שנייה, תקשיב. שכח רגע אחד את הבחורה. בוא נדבר על משהו אחר. כשאין שאלה, אז אין שום שאלה. אתה יכול לעשות, אתה יכול לא לעשות, אין שאלה למה עשית, ואין שאלה למה לא עשית. אין שאלה. עכשיו, אני אגיד עוד פעם. כשאין שום שאלה, אתה גם יכול לשאול מה שאתה רוצה. אם עשיתי, אני יכול לשאול למה. ואם לא עשיתי, אני יכול לשאול למה. לשתיים יש שאלה. בסדר? שווה. השאלה בכל זאת, זה מה אתה חווה. לא מה תגיד לי. אני אשאל אותך, תגיד לי למה לא. בסדר? לא מה אתה מספר לי בסיפור. מה אתה מספר לעצמך? כשבא לך רצון, אתה באמת עושה אותו כי לא יודע למה אני עושה אותו, למה לא? או שאתה עושה אותו כי אתה יודע שאתה רוצה את זה יותר משהו אחר. אתה מבין? כאילו, זה לא משנה מה תגיד לי. זה משנה מה אתה אומר לעצמך. יש, תראה, יש. אני לא יודע שאני קיים אפילו, לא יודע שום דבר.
ומעצמו אני הולך, אוכל, שותה, חי, יש את זה. ומעצמו אני רוצה ויודע ומבין, אבל אני בתוך תוכי לא יודע שום דבר, אני אפילו לא יודע שאני קם, לא יודע כלום. יש את זה, ויש. אני יודע שאני רוצה ועושה וזה וזה, אתה מבין? כאילו, כשאתה אומר לי למה לא, יש אחד שאומר, למה לא? עכשיו, זה בגלל שהוא מאמין שהכל אחד, או שהוא מתוך שם פועל? יש אחד שאומר, תראה, למה אתה שואל אותי שאלות? הרי בסוף בכל מקרה אין תשובה מוחלטת, למה לשאול? זה, עכשיו, הוא אומר, אני מאמין שבסוף אין תשובה, אז אני אעשה מה שבא לי. יש אחד שאומר, תראה, אני לא מבין מה אתה שואל, לי אין שאלה בכלל. כאילו, עכשיו, זה לא משנה מה אתה עונה לי, זה משנה בתוכך. עכשיו, אני אגיד לך יותר מזה, אם בתוכך יש את ההתלבטות, למה אני עושה, למה אני לא עושה, אז זה גם לא שלם. כאילו, גם אם יש לך את התשובה, למה לא, זה אומר שעדיין נדע לך את השאלה, למה? אבל אם בן אדם אומר שלא מבין את השאלה... לא, לא משנה מה הוא אומר, לא משנה מה הוא אומר, אומר בתוכו. לא, אין שאלה, כאילו, אני יכול לעשות את זה יותר טוב מזה, אבל... תקשיב, בוא נעד, תקשיב, תקשיב עוד פעם, תקשיב. יש לנו את המקום שבו הכל אפשרי. שבו אתה יכול להיות, לא להיות, מה שאתה רוצה, הכל בו זמנית, אוקיי? במקום הזה אין לנו שום שאלה. יש לנו את כל השאלות, שום דבר להגיוני, ואין לנו שום תשובה, וגם אין שום שאלה, בסדר? אנחנו לא מדברים משם. אנחנו מדברים בצד השכל שלנו. בשכל שלנו, כשאני אומר אני רוצה לאכול, פירושו אני אומר לא מספיק טוב לי שאני רעב. זה מה שזה אומר, לא תהפוך לי את זה. עוד פעם, אתה רוצה, תגיד לי, בעין שכל אני גם וגם, למה לא, על זה. אבל בשכל שלנו, אתה לא דופק את הראש בקיר כי למה כן, ואתה אוכל כי כן, לא כי למה לא. אני אוכל יש סיבה למה, ואני לא דופק את הראש בקיר, כאילו אתה עושה בגלל סיבתיות. לא, אנחנו מסכימים? נכון, וגם. יפה. אז הרי מה אני אומר? שמהצד של השכל שלנו, מהצד של השכל שלנו, כשאתה אוכל, אתה אומר, טוב, אוכל חייב. אבל כשאתה בוחר להיות בזוגיות, לא דווקא זוגיות, כשאתה בוחר לראות טלוויזיה, כשאתה בוחר לגלוש בפייסבוק, להעביר מדף לדף, אתה בעצם מצמצם את עצמך מתוך בחירה. למה אתה מצמצם את עצמך? זה לא הישרדותי כאילו. מילא אתה אומר הישרדותי, טוב, הישרדותי, חייב לאכול. אבל הדברים הלא הישרדותיים, זה כאילו להמלל את עצמך, כאילו בוא נצוות עצמי, ואז נמרח איזה, איזה כיף. אבל למה צוות עצמך מלא תתחילה? עכשיו, למה אמרתי שזוגיות זה אומללות הכי גדולה? למה? למה זה שונה מאשר לגלוש בפייסבוק? גם כשאתה גולש בפייסבוק אתה בעצם מצמצם את עצמך. אתה אומר, אני רוצה לראות עכשיו מה פה ולא לראות מה פה. למה? כי זוגיות זה כאילו... אתה מתאהב בזה. פייסבוק, אתה אומר, טוב, בסדר, נו, יאללה, לחצתי פה, לחצתי שם, מה זה משנה? אבל זוגיות, אם אתה באמת בזוגיות טובה, לא כאילו, אני אומר, אני מדבר על זוגיות אמיתית, של אהבה, רומנטיקה, שאתה באמת אוהב אותה יותר מאחרות, את כל הסיפור, את כל המסביב, בזוגיות כזאת, שאתה באמת...